ברשות מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בפרשת וירא. פרשת וירא אנחנו מתחילים לקרוא על 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא במצרים. הקדוש ברוך הוא בא להוכיח למצרים את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם וידעתם כי אני השם. הקדוש ברוך הוא מוכיח למצרים שהוא המנהיג של העולם ואי אפשר להתעסק עם הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא מביא 10 המכות כמו שמביאה המשנה בפרק 5, משנה A, מסכת אבות. 10 ניסים נעשו לאבותינו במצרים ו10 על הים. 10 מכות הביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים ו10 על הים. לאחר שהמצרים מקבלים את 10 המכות, לאחר קריאת ים סוף, אותות, מופתים, עד כדי כך שהתורה אומרת, שמוע מי מרגזון, חיל אחז יושבי פלשת, אז נבהלו אלופי אדום. כולם שמעו, כולם ראו, כולם ידעו מגודל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. ואז עם ישראל מקבלים את התורה. הרבה פעמים אנשים שואלים אותי בכל מיני הזדמנויות, אם היום הקדוש ברוך הוא היה מביא 10 מכות, בטוח שהייתי חוזר בתשובה. אם היום היינו רואים מה זה קריאת ים סוף, בטוח הייתי חוזר בתשובה. אבל היום אין 10 המכות, היום אין קריאת ים סוף, לכן אנחנו לא חוזרים בתשובה. שאלה קשה, אבל התשובה פשוטה. כתוב בפרשת יתרו, וישמע יתרו, שואלים המפרשים, שואלי המדרש, גמרא, מה שמועה שמע הוא בא? וישמע יתרו, מה הוא שמע? שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. ככה מביא רש"י, פרק י"ח פסוק א', מה שמועה שמע הוא בא? קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. זבחים קט"ז. אבל מקודם צוטטנו, שמוע מי מרגזון, כולם שמעו. למה רק יתרו בא? למה רק יתרו התגייר? מפה רואים שעם אותות, עם מופתים, עם ניסים, לא חוזרים בתשובה. והראיה שכמה אנשים בסופו של דבר התגיירו ובאו בצל השכינה, בצל הקדוש ברוך הוא לחסות בצל כנפיו, רק בן אדם אחד. רק יתרו שמע שמועה ובא. אבל כולם שמעו והמשיכו הלאה. התשובה היא שגם אם היום היה 10 המכות, אנשים היו אומרים, נו, היה 10 המכות, אבל תשמע, אולי משהו בטבע ישתנה, אולי יש פה איזו מציאות שקורית פעם בתירוצים. בן אדם שרוצה לחזור בתשובה צריך לחזור כי הוא יודע שזה האמת.
בן אדם שרוצה לחזור בתשובה בגלל סיבה כזאת או אחרת, שרוצה לראות ניסים גלויים, אין סיכוי שיחזור בתשובה. כי המציאות הוכיחה שאחרי כל הניסים הגדולים שעשה הקדוש ברוך הוא, אחרי כל קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, בסופו של דבר בן אדם אחד בא וחזר בתשובה. רק בן אדם אחד הכיר ואמר השם הוא האלוקים. רק בן אדם אחד הכיר וידע שזה בא מאיתו יתברך, אבל כולם שמעו והמשיכו. זאת תשובה אחת. תשובה שנייה, אומרים בשם רבנו ישראל מסלנט, בעל הממרה, כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן, הוא אמר כך. אמר רבי ישראל מסלנט, פעם התאכסנתי באיזה אכסניה. כשהגעתי לאכסניה, אמר לי המארח, אני רוצה מאוד לחזור בתשובה, אבל אם יהיה 10 המכות וקריאת ים סוף, אני מבטיח שאני חוזר בתשובה. אם השם יעשה ניסים גדולים כמו שהיה ביציאת מצרים, אני מבטיח שאני חוזר בתשובה. אמר לו רבי ישראל סלנטר, טוב, תן לי לחשוב. בינתיים הגיעה הבת של אותו אדם בשמחה, בצהולה, שמחה מאוד. אומר רבי ישראל סלנטר למארח, מה קרה? למה היא כל כך שמחה? אמר לו, היום היא סיימה את הלימודים, את התואר של הנגינה. היום יש לה את התואר. היום היא ממש מוכשרת. אמר לו רבי ישראל סלנטר, אני רוצה לשמוע איך היא מנגנת. זה באמת מעניין אותי לראות שבן אדם מקבל תעודה. מה, זה נשמע אחרת? מה? אז האבא אומר לה, ילדה, תקשיבי, האורח רוצה לשמוע אותך מנגנת. אומרת הילדה לאבא, תקשיב אבא, אני קיבלתי תעודה. כל מי שלא מאמין שאני לא יודעת לנגן, שיראה את התעודה הזאת. וזה הוכחה שאני יודעת לנגן. רבי ישראל סלנטר חייך. אמר, שמעת מה היא אמרה? אומר לו, נו, מה זה קשור לשאלה ששאלתי? אומר לו, אני אגיד לך, דברים ברורים. הקדוש ברוך הוא כתב בתורה את 10 המכות, את קריאת ים סוף, זה התעודה. וכי בשביל כל אדם שעכשיו ידרוש נס, הקדוש ברוך הוא צריך לבוא ולעשות לו ניסים? הנס היה. תלמד ממנו, תיקח מוסר. אבל השם לא יחזור ויעשה ניסים בשביל כל בן אדם שרוצה להאמין בתורה הקדושה. עכשיו, לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו רואים שיש עלינו חובה להתבונן וללמוד את הניסים שנעשו לאבותינו בקריאת ים סוף, כי מתוך לימוד הנס אנחנו יכולים להגיע להכרה בגודל, בכוח, בעוצמת הקדוש ברוך הוא. לכן יש עלינו חובה ללמוד את הניסים. היום נשתדל לדבר על 10 המכות, מה המטרה שלהם, מה הרעיון שלהם, לשם מה דווקא הקדוש ברוך הוא עשה את אותם 10 המכות, ומתוך זה אולי נגיע למה שאמר בישראל סלנטר, שאנחנו למדנו את התעודה, אז לא נצטרך ולא נבקש יותר ניסים גלויים. הגמרא במסכת פסחים דף ס"ח אומרת על הפסוק, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שמחצתי אני ארפא. יכול מיתה באחד וחיים באחר, כדרך שהעולם נוהג. יכול להיות שיהיה באחד מיתה, באחד חיים, אבל לא באותו אחד שיש בו מיתה יש בו חיים. תלמוד לומר, מחצתי
ואני ארפא. מה מכה באחת ורפואה באחת, אף מיתה וחיים כאחד. כלומר, אותו אחד שהיה חולה והתרפא, אותו אחד שהיה מת יחיה. ביאור הדבר, באותו מכה שהקדוש ברוך הוא נותן לרשעים, באותו מכה יש תרופה לצדיקים. וכן אנחנו לומדים שלעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן ארתיקה, יוציא את השמש שתאיר בכוח עצום. כמו שנאמר, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה. צדיקים מתרפאים בשמש הזאת. יושבים, נהנים, אבל הרשעים נידונים בשמש הזאת. שנאמר, הנה יום בא בוער כתנור. וכן היה במצרים. באותו הפורענות שנפרע הקדוש ברוך הוא מן המצרים, הייתה הרווח וההצלה ליהודים ותשועה גדולה. אם כן, כהקדמה, למדנו שהקדוש ברוך הוא אומר, מחצתי ואני ארפא. באותו מחיצה, באותו דבר שעשיתי נזק, באותו דבר יש בו תשועה. ואנחנו צריכים ללמוד מעשרת המכות איפה התשועה, איפה אנחנו יכולים ללמוד את הכרת כוחו של הקדוש ברוך הוא בעשרת המכות. ולשם מה עשרת המכות? באלקוט שמעוני, פרשת כי תבוא, רמז תקל"ח, מובא. רבי יהודה, זה המקור של הדבר, היה נותן בהם סימנים. היה נותן סימנים לעשרת המכות. דצח, עדש באחיו. שאלו כל המפרשים, למה הוא חילק את זה בצורה כזאת? היה יכול לחלק את זה בצורה של דצח דש שב אחיו, או 226. למה בצורה כזאת? מה ראה רבי יהודה לתת בזה סימן דווקא בצורה כזאת? או למה צריך סימן בכלל? בשביל לזכור? בשביל לדעת? אבל למה דווקא בצורה הזאת? כדי להבין את העניין, צריך לומר שיש 3 חלוקות למה הקדוש ברוך הוא נתן את המכות במצרים. 3 חלוקות, 3 היבטים, 3 מטרות, 3 רעיונות שמהם נוכל להבין למה באו המכות למצרים. ההיבט הראשון, הסתגלות חדשה על ישראל. מה אני מתכוון? תחילת השעבוד במצרים לא היה בכפייה. פרעה בא לעם ישראל בפה רך ואומר להם, בואו תתחילו לעבוד ברצון. פרעה שכנע את היהודים שיעבדו במצרים. הרי גם מצרים היו מתנגדים לשעבד עם שלם. אנחנו נמצאים היום בתקופה פוליטיקאית שאנחנו רואים שיש מנהיג שהוא עכשיו החליט לקחת את העם שלו ולרדוף אותו. כמו שקורה בסוריה. הרי כל העולם נגד דבר כזה של שלטון, של רודנות. אז גם המצרים בעצמם לא היו מוכנים שפרעה ישעבד ויעביד את עם ישראל במצרים. מה עשה פרעה? התחיל בפה רך. בואו תתחילו לאט לאט, נשלם לכם, נביא לכם. ואז לאט לאט הורידו את שכרם, עד שהתרגלו המצרים לראות את המצב כאילו אנשים מסוימים נולדו לעבדות. ובכדי לעורר את המצרים להתבוננות חדשה שאין שום הצדקה לשעבד עם, לכן הקדוש ברוך הוא נתן להם 3 מכות ראשונות דצח. מה למדנו פה? המצרים
הסתגלו למצב שהיהודים צריכים להשתעבד. רוצה הקדוש ברוך הוא לשנות את המצב הנוכחי הזה. איך משנים את המצב? דרך השלושה דברים הללו שהם דצח, דם, צפרדע, קינים. מכת דם באה להראות שמה שנראה ברור, מים, זה דברים ברורים. מצרים חיה על היאור, שהיאור נותן לה מים. בפתע פתאום יכול דבר שגרתי שהתרגלת אליו להיות בלתי זמין, להיות דם. מי שזוכר בסופה, סנדי שהיה באמריקה אצלנו, אז היה מצב שהיה לאנשים מכוניות, אבל לא היו יכולים לנסוע במכוניות, בגלל שתחנות הדלק היו מושבתות. זה מצב שהתרגלת אליו שאתה נוסע, אבל צריך משהו מסוים. אותו דבר המצרים התרגלו לשעבוד עם ישראל במצרים. התרגלו שעם ישראל הם עבדים. איך משנים את השעבוד הזה? איך משנים את ההסתכלות וההסתגלות? אנחנו עוצרים להם דבר שהם רגילים אליו. אין יותר מים, יש דם. ואז המצרים מתחילים לשאול, רגע, מה ישתנה לנו פתאום? בן אדם לא פוקח את העיניים עד שמשנים לו דבר שקורה מתחת לבית שלו. ואז הוא שואל למה? אז השלב הראשון היה לשנות את הסטנדרטים של המצרים. במקום שיהיה מים, יהיה דם. הדבר השני, צפרדע. הרי הצפרדע בדרך כלל נמצאת במים, ביאור. יש אנשים במצרים אמרו, אוקיי, דם זה לא קשור אלינו. יש לנו חביות של מים, אנחנו מסודרים, אין לנו בעיה. יש מים נובים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אביא לכם את המכה של המצרים שנקראת צפרדע. לא רצית להסתכל מחוץ לבית? לא רצית להתבונן מה קורה מחוץ לחצר שלך? לא רצית לפתוח את העיניים ולהבין ששאיבדת את עם ישראל על לא עוול בכפם? אני אביא לך צפרדע. מה יש בצפרדע? אומרת התורה, ובאו בביתך, ובחדר משכבך, ובך, ובעמך, ובכל עבדיך יעלו הצפרדעים. זה לא משהו שיהיה ביאור, ברחבה, במגרש. זה משהו שיהיה בכל בית ובית, בכל תנור ותנור, בכל מיטה ומיטה, בכל מקלחת ומקלחת. בן אדם שהוציאו לו איזה משהו שהוא רגיל, זה קשה, הוא שואל למה. אבל שמשנים לו לגמרי את המהות שלו, אז זה ממש כבר מעורר אותו לשאול שאלות ולנסות להבין מה השתנה מתמול שלשום. אז למדנו דם, למדנו צפרדע, נשאר לנו קינים. שזה החלק הראשון להסתגלות חדשה, הסתכלות חדשה על עם ישראל. מכת קינים באה להראות שמה שנראה ברור כאליו, ברור מאליו, אין מקום בלי עפר. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, על גחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. שואלים המפרשים, זה כללה? מה קיללת את הנחש? שיאכל כל ימיו עפר. אבל עפר יש בכל מקום, אז זה ברכה. אז אומרים שהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, תסתדר עם המזונות, העיקר אל דבר איתי, אל תפנה לקדוש ברוך הוא, וזה העונש הכי גדול. אז למדנו שהעפר יש בכל מקום. בן אדם הולך בכל מקום, מתרגל, יש עפר. אתה צריך לבנות, יש לך עפר, אתה לא דואג. אז גם דבר שכמו עפר שהוא ישנו בכל מקום, אתה רגיל אליו, פתאום נהפך העפר להיות קינים. כמו שכתוב, ותהי הקינים באדם ובבהמה
כל עפר הארץ היה קינים, בכל ארץ מצרים. 3 מצבים, מים, בתים, שזה הצפרדעים, ועפר, 3 דברים קבועים, רגילים. פתאום מגלים המצרים שהמצבים האלה הם לא התמדיים, הם לא מחויבים, הם משתנים. ואז שואלים המצרים את עצמם, למה זה קרה? ומה התשובה שהיו צריכים לענות לעצמם? אנחנו לקחנו עם שהם בני חורים, שהם לא קשורים אלינו, ואנחנו משעבדים אותם. אנחנו נשחרר אותם, ואז מילא אנחנו גם נחזור לשגרה שלנו. אבל כשבן אדם לא מתבונן, כשבן אדם לא שואל את השאלות, אז ממילא הוא מאבד את יכולת ההבנה. ואז הוא נופל למקום יותר חשוך. כמו שנמשיך הלאה. השלב השני שהיה במצרים, עדש. לא עדשים, עדש. מה זה עדש? ערוב, דבר, שכין. מה היה המטרה השנייה במצרים? אחרי שהוכחנו שהמטרה הראשונה הייתה להכיר במציאות של עם ישראל, המטרה השנייה הייתה הרגשת עבדות. איך מרגיש שבט? איך מרגיש בן אדם שסובל? איך מרגיש השני? איך חי השני? איך מסתדר השני? איפה אני יכול לעזור לשני? איפה אני יכול להיות עזר לשני? הרגשת עבדות. אולי, אומר הקדוש ברוך הוא, אם המצרים ירגישו מה שעשו לעם ישראל, אולי מתוך כך ילמדו שמה ששנוא עליך לא תעשה לחבריך. לכן הקדוש ברוך הוא נתן להם את הרוב, את דבר ואת שכין. ונתחיל. קודם כל, הרוב. אומרת התורה, הנני משלח בך ובעבדיך, ובעמך ובבתיך, את הערוב. ומלאו בתי מצרים את הערוב. ממשיכה התורה, והפלאתי ביום ההוא את ארץ גושן, את עמי אשר עומד עליה לבלתי להיות שם הרוב. הרוב בא להמחיש את הרגשת העבדות. בדרך כלל, האדם שולט על החי. ככה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, ואמר הקדוש ברוך הוא בתחילת הבריאה, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים. בדרך כלל, החיה מפחדת מן האדם, כמו שנאמר, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממך. כשהאדם הוא בחיר הבריאה, הבהמה היא מתחתיו, והיא מפחדת ממנו. והראיה, כי בבן אדם יש חי, צומח, דומם, יש גם מדבר. בבהמה יש נשמה, אבל אין מדבר. אז האדם הוא שלב מעל הבהמה. לכן הבהמה מפחדת מן האדם. במכה הזו של מכת הרוב, שבאו כל החיות, והם השתלטו על בני האדם. פה המצרים הרגישו מה זה להיות נשלט, מה זה להיות עבד, מה זה להיות תחת מישהו. ולא רק שתחת שמישהו, תחת ממישהו, אלא יש פה יותר מזה. המצרים הרגישו מה זה להיות עבד של דבר שהוא מתחתיך. אותו דבר היהודים הרגישו ביזיון להיות עבדים של מצרים. עבד מלך הרי הוא כמלך. אבל להיות עבד של עבדים זה בושה גדולה.
לכן זה יותר קשה להשתעבד תחת עבד, עבד כי ימלוך. לכן כשהמצרים השתעבדו במכת הרוב, שבאו החיות ושלטו על המצרים, הרגישו המצרים מה זה להיות עבד. ולא רק זה, כמו שהסברנו, שיותר קשה לקבל עבדות ממי שפחות ממך, הקדוש ברוך הוא עשה הפלאה. הפלאה. חילק בין היהודים לבין המצרים. בכל ארץ מצרים הרוב שולט. אצל כל המצרים יש נזקים מהרוב. אבל בשכונת היהודים, בגושן, אין שום חיה שנכנסת. פה המצרים היו צריכים להתחיל להתבונן מדוע אנחנו ניזוקים ועם ישראל לא ניזוקים. אם היו מתבוננים, היו חוסכים לעצמם את הבעיה. ההמשך של מה שרצה הקדוש ברוך הוא להשיג בהרגשת העבדות זה מכת דבר. מה כתוב במכת דבר? הנה יד השם היה במקנך, אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצאן. דבר כבד מאוד. הקדוש ברוך הוא נותן דבר, מגפה של חיות. וכל החיות, שזה סוסים, חמורים, גמלים, בקר, צאן, מתים. אבל כתוב על עם ישראל, ויפלא השם בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים. ולא ימות מכל לבני ישראל דבר. רק הבהמות של המצרים ימותו, הבהמות של היהודים לא יקרה להם כלום. אני רוצה להוסיף פה נקודה. אחרי שראינו שהחיות שלטו על המצרים, יבוא המצרי יגיד, אוקיי, אז עכשיו אני מבין שהשלטון אצל החיות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הורג את החיות. כדי שלא יגידו השלטון אצלם. קודם כל להבין שמי שיקרא אותך מקודם הוא כלום. עכשיו הקדוש ברוך הוא מחלק שלב נוסף. כל הרכוש של המצרים ניזוק. רכוש בהמי ניזוק. רכוש של עם ישראל לא קורה לו כלום. המדרש מביא יותר מזה. כי הרי כתוב הפלא השם. הפלא, חילק השם. אז מה זה ולא ימות? והפלאתי ולא ימות. אם אתה חילקת, אז מה זה לא ימות? אלא אומר המדרש, אפילו אם היה בהמה שהייתה חצייה של גוי וחצייה של יהודי, לא הייתה מתה. אז אם כן, למדנו מפה שזה לא הגיע בגלל הפחיתות, הדרגה הנמוכה של המצרים. כי הרי בהמה של שותפים הייתה צריכה למות. כי ודאי שהישראלי היהודי היה מתחת למצרים, ככה הם הרגישו. אבל בדיוק ההפך. אם יש לך שייכות עם יהודי בצאן, אז לא יקרה לבהמה שלך כלום. למדו מפה שהיהודי הוא גבוה מהמצרי. והמצרים פחותים מהיהודים. והיהודים מרוממים ונעלים מכל המצרים. אז קודם כל, הקדוש ברוך הוא נותן להם הרוב. בהרוב הם לומדים שבמקום שהחי, האדם, ישלוט על הבהמה, הבהמה שולטת על האדם. דבר שני, חשבתם שמצרים זה העם הנבחר? פתאום אתם רואים שהיהודים יש להם כוח יותר מהמצרים. דבר אחרון, מכת שכין. שכין, כתוב בתורה, והיה להאבק על כל ארץ מצרים, והיה על האדם, ועל הבהמה לשכין, פורח, אבעבועות, בכל ארץ מצרים. כולם קיבלו מכת גירודים. כולם עם שכין, כולם עם האבעבועות. מה זה בא להוכיח למצרים?
הקדוש ברוך הוא הוכיח למצרים שאפילו על הגוף שלהם אין להם שליטה. כמו עבד שאין לו שליטה על גופו. כי אפילו החרטומים לא יכלו לעמוד לפני משה בדבר הזה. כלומר, אפילו החרטומים, הגאונים הגדולים, החכמים של מצרים, במכה הזאת נפלו. לא היה להם כוח לעמוד בפני עם ישראל. אז במכה הזאת לא רק שהחיות שלטו על המצרים, לא רק שהבהמות של המצרים מתו, אלא המצרים בעצמם הבינו שאין להם שליטה על הגוף שלהם. וגם בגוף האדם, כמו בבהמה, קיבלו מכות. העיקר שירגישו מה זה הרגשת עבדות. אז למדנו עדש, למדנו דצח. הדצח היה להסתכלות חדשה על עם ישראל. העדש היה שהמצרים ירגישו מה זה להיות עבד. נשאר לנו את החלק האחרון באחיו. החלק האחרון בא ללמד את המצרים גילוי ההנהגה מלמעלה. להכיר שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. שלא יחשבו המצרים שהעבודה זרה שלהם הוא זה שבורא את העולם. שלא יחשבו המצרים שהם מונהגים מכוח פרעה, אלא הכל מאיתו יתברך. וזה מתחיל כך: ברד באחיו, ברד הרבה חושך בחורות. במכת ברד כתוב בתורה, ויח הברד בכל ארץ מצרים, את כל אשר בשדה, מאדם ועד בהמה, ואת כל עשב השדה היכה הברד, ואת כל עץ השדה שיבר. רק בארץ גושן, אשר שם בני ישראל, לא היה ברד. מכת ברד זה היה אש ומים מהשמיים. ואז המצרים נכנסו לבתים, ויכלו לראות את ההשגחה מאיתו יתברך בשני הפכים, כמו אש ומים יחד. אז הם הבינו שיש פה כוח גבוה מעל גבוה, שהוא לא בשליטת הטבע. מישהו מנהיג פה את העולם. מישהו יכול לעשות דברים שהם נגד הטבע. הטבע, אש עם מים לא מסתדר. פתאום רואים אש ומים ביחד. מגיע מכת ברד, המצרים לא לומדים לקח. עובר הקדוש ברוך הוא למכת הרבה. במכת הרבה כתוב, ויעל הרבה בכל ארץ מצרים. וינח בכל גבול מצרים. כבד מאוד. לפניו לא היה כן, ואחריו לא היה כן. הרבה. הרבה אומר, אתה לא התבוננת שיכול להיות כוח שמימי מעל הטבע כנגד הטבע? בוא הביאו לך הרבה. הרבה כיסה את עין הארץ. הרבה כיסה את השמש. אדם לא יכול להגיד לא ראיתי, לא שמתי לב. אפילו שמש, שזה היה טבע, דבר שגרתי, פתאום כיסה את עין הארץ. אפילו את השמש אתה לא רואה. אז אתה היית צריך לחשוב, מה קרה? למה אני לא יכול לראות את השמש? למה אני לא יכול לראות יום? כנראה שיש פה מישהו מעל השמש, שהוא שולט על השמש. לא פתחו את העיניים. מביא להם הקדוש ברוך הוא מכת חושך. מה זה מכת חושך? לא התבוננת בהרבה? עצמו לך את העיניים על ידי חושך. כמו שאומרת התורה, ויהי חושך אפלה בכל ארץ מצרים 3 ימים. ולעומת זו לעם ישראל כתוב, ויהי לכל בני ישראל היה אור במושבותם. לא התבוננת,
לא פתחת את העיניים בהחשכה טבעית, שבה הרבה וכיסה את השמש, נפתח לך את העיניים דרך החשכה טבעית. הרבה זה היה כנגד הטבע. החושך היה בטבע. הטבע עצמו החשיך. גם אחד שהוא עיוור פתח את העיניים. אתה לא רוצה להכיר בהקדוש ברוך הוא, אז גם לראות דברים אחרים אתה לא יכול. אין לך רשות. אין לך זכות. הקדוש ברוך הוא החשיך את עיניהם, כדי שלא יוכלו לראות את שאר הדברים. ואז מגיע המכה של המכות, מכת בכורות. אומר הקדוש ברוך הוא בתורה, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם עד בהמה. ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים. ולעומת זו לעם ישראל פסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית בהכותי בארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא במכת בכורות אומר כך, אתה העדפת המצרי שראית אש ומים כנגד הטבע, וראית הרבה בהשגחה עליונה, וחושך כטבע, מכוח הטבע, ובכורות לא ראית, לא שמעת, לא רצית לקחת מוסר כמו חושך, אז אין ברירה. המוות זה הפתרון. כשאדם לא מתעורר משום דבר, אז מגיע המוות, וכולם פוחדים מהמוות. כדי להבין את הדברים, בכל שלושת השלבים האלה, חשבתי לספר סיפור שמספרים על שלמה המלך. פעם היה אדם ששלמה קרא לו שהוא ישמור עליו, שהוא יהיה אחד השומרים. אותו אדם באו 3 שנים אצל שלמה המלך כדי ללמוד ולשמור על המלך, ללמוד ממעשיו. לאחר תקופת 3 שנים, שלמה המלך רצה לשחרר את אותו אדם לנפשו. אמר לו שלמה המלך, כמה מגיע לך? אמר לו, אני לא רוצה כסף. אני רוצה שהמלך ילמד אותי חוכמת החיות, חוכמת העופות. אמר לו המלך, לא כדאי לך, למה אתה צריך את זה? אמר לו, אני רוצה. אמר לו, אתה רוצה? כמו שנאמר, יאיב חוכמה לחכימין. אתה רצית ללמוד, בוא נלמד אותך. בא שלמה, לימד אותו חוכמת החיות. אתה רואה, זה מדבר ככה, זה מדבר ככה. אותו אדם למד, מהחוכמה שלמד, והלך לביתו. מאותו חוכמה נהיה שיר גדול. היה לו בקר, צאן, תרנגולים, בית, אישה, ילדים. והיא היום, ואותו אדם שומע עורב שמגיע לביתו, מעל ביתו, ואומר, מחר כל התרנגולים של אותו אדם ימותו. האדם הזה אומר, אתה רואה מה זה? למה הייתי צריך ללמוד חוכמת החיות? עכשיו אני יודע מה לעשות. מיד הלך לשוק, מחיר מבצע, תרנגולים בזיל הזול, מכר את כל התרנגולים. והיא למחרת, כל התרנגולים שלו שהיו במקום אחר, מתו. אבל הוא הרוויח, לא הפסיד כלום. אותו אדם אמר, תראה מה זה חוכמה, איך קניתי את החוכמה הגדולה ביותר בעולם. והיא היום עובר חודש, והוא רואה עוד פעם עורב. הוא אומר, בוא נקשיב. שומע את העורב, אומר, כל החיות, הבהמות של אותו אדם, ימותו עוד שבוע. מיד אותו אדם נכנס לעניינים, מוכר, שוחט, מעיף את כל הבהמות והחיות שיש לו. לא מפסיד שקל. ואומר, תראה מה זה. איך פעם שנייה כבר אני משתה. אני שולט על העולם. פעם שלישית, שומע את העורב שאומר, עוד שבועיים הבית של אדם הזה יישרף. אותו אדם מיד אורז את כל המטלטלים, מוכר את ביתו. יום לפני הוא יוצא, מחכה
עד סוף היום, הוא רואה איך כל הבית עולה באש, אבל מי שקנה את הבית הפסיד. כל הבית הלך. אומר, תראה מה זה. בממון שלי לא נגעו, בבית שלי לא נגעו, בבהמות שלי לא נגעו, לא הפסדתי כלום, הכל שלי. ואז, כשאותו אדם נמצא בדרך, הוא שומע את העורב אומר, אוקיי, עוד חודש האדם הזה ייפטר לעולמו. אותו אדם לא ידע מה לעשות. מיד שינה את כיוון הכרכרה ונסע לשלמה המלך. אמר לו, מה זה ועל מה זה? מה אני עושה עכשיו? אמר לו שלמה המלך, החכם מכל אדם, בהתחלה הקדוש ברוך הוא אמר, בוא ניקח את התרנגולים ואתה תנצל. התחכמת, מכרת את התרנגולים. אמר, בוא ניקח את הבהמות ואתה תחיה, כי זה יותר כואב. התחכמת, מכרת את הבהמות. אמר הקדוש ברוך הוא, בוא נשרוף את הבית ונחיה את האדם. התחכמת, מכרת את הבית. אז עכשיו לא נשאר ברירה אלא לקחת אותך. אני אומר אותו דבר גם כן במכות שבאו על מצרים. בהתחלה הקדוש ברוך הוא מראה להם בכלל מה זה עם ישראל. אחרי זה הקדוש ברוך הוא נותן להם להרגיש מה זה עבד. אחרי זה הקדוש ברוך הוא כבר נוגע בנפשות, מכת בכורות. הקדוש ברוך הוא מראה להם מי השלטון האמיתי, למי שייך השלטון האמיתי. אין בטבע, אין כנגד הטבע, אין באדם, אין בחיות. הכל מאיתו יתברך. אבל המצרים שלא פתחו את העיניים, נפלו לבור יותר עמוק. לכן, לפי מה שביארנו, נוכל להבין למה הקדוש ברוך הוא אומר, ולא שמע עליכם פרעה ונתתי את ידי במצרים. הכוונה, ולא שמע עליכם פרעה ונתתי ידי במצרים, זה דם צפרדע הכינים. קודם כל אני רוצה שהמצרים יסתכלו עליכם בהסתכלות חדשה. זה הפסוק הראשון, ולא שמע עליכם פרעה ונתתי את ידי במצרים. והוצאתי את צבאותיי את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים. זה דבר, הרוב דבר שכין. כדי שהמצרים יבחינו בקושי השעבוד, מה זה להיות עבד, בגדלות ישראל. כל זה בשפטים גדולים. על ידי הפרדה בין עם ישראל למצרים. מה שקורה למצרים לא קורה לעם ישראל. ואחרי זה מסיים הקדוש ברוך הוא ואומר, וידעו מצרים, כי אני השם, בנתותי ידי על מצרים והוצאתי בני ישראל מתוכם. מה בא הקדוש ברוך הוא בפסוק השלישי חזרה? למה צריך 3 פעמים? אלא פה זה להגיד על מכת ברד, הרבה וחושך, שיכירו בהשגחה העליונה, שיכירו בקדוש ברוך הוא, בגדלות עם ישראל, ואז יצאו עם ישראל ממצרים. ונותן טעם לכל מה שדיברנו. למה באמת הקדוש ברוך הוא אבל נתן דם, צפרדע, הכינים? למה? הקדוש ברוך הוא רוצה להוכיח להם את מעלת עם ישראל. אפשר במכה אחת. רוצה לתת למצרים להרגיש מה זה עבדות, מכה אחת. רוצה להראות להם שהוא שולט על הכל, מכת בכורות, 3 מכות. אבל למה צריך 10? למה צריך דווקא בדם, צפרדע, הכינים, את כל התהליך הזה? וכי לא היה מספיק 3 מכות? אלא יש פה מידה כנגד מידה. דם, המצרים לא נתנו לבנות ישראל לטבול מטומאתן, והיו פורשות מבעליהם, וכוונתם של המצרים הייתה למעט את עם ישראל מפריה ורביה. לכן נעשה בהם מידה כנגד מידה, שמי הנילוס נהפכו להיות דם כמו דם הנידה. עוד טעם, פרעה היה שוחט כל יום 300 תינוקות, 150 בבוקר, 150 בערב, כדי לרחוץ בדמם, להירפא מהנגעים שהקדוש ברוך הוא הביא עליו. וגם הקדוש ברוך הוא, אז כנגד זה הקדוש ברוך הוא הביא לו מכת דם, וגם להלקות את טירתם.
המצרים היו משתחווים ליאור, והקדוש ברוך הוא עשה את היאור לדם. והסיבה שהדגים מתו, למה? מה זה קשור לדגים? אלא מפני שפרעה גזר כל הבן הילוד הערות השליחו. אז הדגים היו אוכלים את בשרם של אותם ילדים. לכן נגזר עליהם מידה כנגד מידה שכל הדגים ביאור ימותו. צפרדע, בגלל שנאמר רחל מבכה על בניה מענה להנחם. ורחל לא פוסקת אפילו לרגע מצער בניה. לכן נענשו בצפרדעים, שהצפרדעים לא פוסקים מלהרעיש אפילו לרגע אחד. עוד הסבר, כי הרי ידוע שאישה יולדת היא צועקת. והיולדות של בני ישראל היו מוכרחות לסבול ולהתאפק מלצעוק בשעת לידתם, שלא ישמעו אותם המצרים. ולכן לקו בצפרדעים שלא פוסקים מלזעוק. כל הזמן הם צועקים. סיבה אחרונה, ידוע שהבנים של עם ישראל, הילדים של עם ישראל, כל הזמן היו בוכים על הוריהם ושל הבכיות של ההורים על הילדים. לכן נענשו בצפרדעים שלא פוסקים להרעיש אפילו רגע. מכת קינים באה על מצרים, כי פרעה גזר על עם ישראל לקושש קש לתבן, והיו ישראל צריכים לחפור באדמה, למצוא את הקש. לכן נענשו שכל עפרם יהפוך להיות קינים. מכת הרוב באה, מה זה הרוב? תערובת של חיות רעות. כי מה היה קורה? כשעם ישראל היו מחפשים קש כדי לבנות ותבן, אז היו מסתכנים והיו נתונים לטרף של חיות רעות. כנגד זה הביא הקדוש ברוך הוא למצרים את מכת הרוב. דבר, שהבהמות של המצרים מתו, כי מה היה קורה? המצרים היו גונבים את הבהמות של עם ישראל והיו משתמשים בהם. ובגלל שהיו משתמשים בבני ישראל במקום בהמות לחרוש, הסיבה הראשונה בגלל שהיו גונבים את הבהמות של עם ישראל, סיבה שנייה שהיו משתמשים בעם ישראל כבהמות. לכן גזר עליהם הקדוש ברוך הוא שכל בהמתם ימותו, כמו שנאמר, על גבי חרשו חורשים, במקום בהמות. לכן נענשו שהבהמות שלהם ימותו. מכת שכין, שאמרנו שזה הבעבועות, למה זה בא על המצרים? כי המצרים היו מכריחים את עם ישראל לרחצם, לסוכם, לרחוץ אותם, לסוך אותם. לכן לקו בשכין בכל גופם, שלא יוכלו לשטוף את עצמם. לא במים חמים, לא במים קרים. ואז היה לבני ישראל מנוחה. ברד, אש ומים ביחד. כי המצרים, למה זה בא על המצרים? כי המצרים היו מאלצים את עם ישראל לנטוע כרמים עצי פרי ועצי נוי ותבואה. לכן יבוא הברד וישחית את כל מה שזרו עם ישראל. ועוד סיבה, למה בא ברד על המצרים? כי היו מכים את ישראל על ראשיהם. יבוא הברד ויקה את המצרים על ראשיהם. מידה כנגד מידה. הרבה, ידוע שיש 7 סוגים של הרבה. הרבה, סלעם, חרגול, חגב, גזם, ילק וחסיל. במצרים היה רק סוג אחד, הרבה. למה? אצל יואל היה כל המינים, אבל במצרים רק סוג אחד. וההרבה הזה נכנס בכל מקום. הוא אכל את כל העץ, ואת כל עשב השדה שהותיר הברד. מהעצים והתבואה שנטו ישראל. שלא יישאר להם זכר שיהנו ממה שעשו עם ישראל במצרים. מכת חושך שהחשיך, כל הטבע החשיך. כי המצרים היו מוציאים את ישראל לעבודה מחושך עד חושך. המצרים התעללו בעם ישראל, מצאת החמה עד צאת הנשמה. לכן הקדוש ברוך הוא נתן להם חושך. אתם לקחתם את עם ישראל, בחושך יצאו, בחושך חזרו. לכן הקדוש ברוך הוא נתן להם מידה כנגד מידה חושך, שירגישו מה זה חושך. ועוד, כדי להרוג את הרשעים שלא האמינו ביציאת מצרים, שלא יאמרו מצרים גם מעם ישראל מתו,
לכן הקדוש ברוך הוא הקדים פורענות והרג את כל הרשעים במכת חושך. ועוד סיבה למה הקדוש ברוך הוא הביא על המצרים את מכת חושך, בגלל שמצרים עשו את השמש לאלוה. הם האמינו בשמש והם עבדו אותו. לכן פתאום כשהחשיך לא יכלו לעבוד אותו. אז הם ראו שאין לשמש שום כוח, אין לשמש שום שליטה. ואז יאמינו שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. וגם כדי שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ובמכת חושך נכנסו היהודים וראו איפה מצרים מחביאים את הרכוש. ואז יכלו לדעת איפה נמצא הרכוש והזהב של המצרים. לכן הקדוש ברוך הוא הביא חושך. שאז היהודי נכנס, ראה איפה כל הכסף של המצרי נמצא, ושהגיע הזמן שהיו צריכים לצאת ממצרים, אז הקדוש ברוך הוא אמר להם, לכו תשאלו. הולך היהודי למצרי, אומר לו, תקשיב, אתה יכול להלוות לי את הצלחת של הכסף? אומר לו המצרי, לא, אין לי, הלוויתי את זה למישהו. אומר לו, רגע, זה לא שמה בארון? אני ראיתי את זה אצלך. ואז הוא חייב להשיל לו, ואז יצאו ברכוש גדול. הדבר האחרון, מכת בכורות. למה באה מכת בכורות? מידה כנגד מידה. אתם השתעבדתם בבני ישראל, בני בכורי ישראל, לכן כל הבכורות של מצרים ילקו. זה מראה לנו מידה כנגד מידה. כלומר, שלב אחרי שלמדנו, שהיה במכות 3 חלוקות, שזה דצה, חדש ואחיו, והיה להם 3 מטרות, הכרת ישראל, הכרת עבדות, ושלטון הקדוש ברוך הוא בעולם. הקדוש ברוך הוא גם הביא להם מידה כנגד מידה, כדי שיבינו בדיוק על מה בא להם כל דבר ודבר. במדרש תנחומה הסביר שהקדוש ברוך הוא בא בתכסיסי מלחמה על מצרים ועל פרעה. הרי כשמלך בא לכבוש מקום מסוים, קודם כל, דבר ראשון, סוגר את מקורות המים. זה דם. מכת דם. סגר להם הקדוש ברוך הוא את מקורות המים. שלב לאחר סגירת מקורות המים, אם ניצחת, ניצחת. אם לא ניצחת, ממשיכים שלב הלאה. תוקעים, מריעים, שופרות, חצוצרות. ואז המלחמה נכנסת לשלב מתקדם. האנשים נכנסים לפחד, ואז מרימים ידיים. זה צפרדע. מכת צפרדע הייתה התראה. יש פה שלטון. אם נכנעו מוטב. אם לא נכנעו, יורים חיצים. מתחילים לראות. שנאמר, ותהי קינם באדם ובבהמה. היו נכנסים בגופם של המצרים כחיצים. אם זה עוזר, טוב, זה מכת קינים. אם זה לא עוזר, מביאים חיילים, גדודים, חיל הים, חיל הפרשים, מלא חילות. ואז החיילים מחלים, הורגים את כל המתנגדים. זה היה מכת הרוב. חיילות, חילות. מה זה משנה חילות של אדם או חילות של בהמה? זה חיילות, הם עושים שמות. אם נכנעו, מוטב. ואם לא נכנעו, אז הקדוש ברוך הוא, אז אותו מלך הורג את המקנה של אותה מקום שמתנגדים למלך. זה דבר. ואז אין להם גם מה לאכול. אם נכנעו, טוב. אם לא נכנעו, שופך על גופם נפט. מתחיל לשרוף. זה שכין. כל מצרים הוקטע בשכין. כבר מתייסרים. לא נוח להם. אם נכנעו, מוטב. אם לא, שולח עליהם אבני בליסטראות. מה זה אבני בליסטראות? אבנים ששברות את החומות. אבנים ששברות בתים. כבר הם מרגישים שסופם קרב. זה ברד.
אבנים גדולות, זה מחריב, זה שובר. אם נכנעו, מוטב. אם לא נכנעו, צריך לחלות את התבואה. זה הרבה. בא הרבה, מחסל את כל התבואה. אם נכנעו, מוטב. אם לא נכנעו, בא, חובש אותם בבית האסורים. חושך. ולא קמו איש מתחתיו 3 ימים. לילה ויום. לא יכולים לזוז. בית כלא. אתם נכנעים או לא נכנעים? אם נכנעים, מוטב. אם לא נכנעים, הורג גדולים שבהם את הבכורות. ואז, כשהוא הורג את הבכורות, אז הם חייבים להיכנע. כי אם הגדולים נפלו, אז הדרך לכבוש היא יותר קלה. לסיום, נזכיר ש3 מכות מתוך 10 המכות נעשו על ידי אהרון. וזה דם, צפרדע וקינים. ומה הרעיון בדבר הזה? כי משה נהנה מהנילוס ומהאפר. מהנילוס נהנה משה שאחותו שמה אותו בנילוס, ואז באה בתיה בת פרעה ומשתה אותו מהנילוס. אז הוא חייב הכרת הטוב לנילוס. ומהאפר, שהוא כתוב ויך את המצרי ויתמנהו בחול. אז הוא הכניס את המצרי לתוך החול, אז הוא נהנה מהחול, מהאפר. לכן מכת דם, צפרדע וקינים נעשו על ידי אהרון. 3 מכות נעשו על ידי משה. ערוב, דבר ושכין. 3 מכות נעשו על ידי משה, שזה ערוב, דבר ושכין. וזה משה רבנו בעצמו עשה עם המטה. ו4 מכות נעשו על ידי הקדוש ברוך הוא. ברד, הרבה, חושך ובכורות. אז זה התירוץ השלישי, למה באמת חילקו את זה לדצח, עדש ואחיו. 3 מכות ראשונות על ידי אהרון, 3 מכות אמצעיות על ידי משה רבנו, ו3 מכות אחרונות על ידי הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. למה אנחנו מתעמקים כל כך בניסים שנעשו לעם ישראל ב10 המכות, בקריאת ים סוף? ילקוט מעם לועז מביא 50 ניסים שנעשו בקריאת ים סוף. למה? אלא כתוב כי מצאתך מארץ מצרים ארנו נפלאות. כל הניסים והנפלאות שנעשו לאבותינו בקריאת ים סוף, במצרים, במלחמת עמלק, כל הניסים האלה יחזרו ויהיו בגאולת עם ישראל. כי מצאתך מארץ מצרים, אבל זה יהיה קטן לעומת מה שיהיה לנו בגאולה הקרובה. כשאנחנו מדברים על הגאולה הקרובה, כל אדם צריך להתעורר, להתלהב, לצפות ולחכות. מתי כבר יבוא משיח צדקנו? מתי יגלנו גאולת עולמים? יבנה לנו בית המקדש השלישי. כמו שדיברנו בשבת, שמשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך תיגל את עם ישראל, לך תיגל. אומר רש"י, 7 ימים משכנע אותו הקדוש ברוך הוא. ומשה רבנו אומר, אולי לא ישמעני פרעה, אני ארז שפתיים, אולי לא יאמינו לי, אולי לא ישמעו בקולי. אומר הקדוש ברוך הוא כל דבר תשובה. אבל אתה, משה רבנו, ראית את המצרי שהוא מכה יהודי, הרגת אותו. ראית 2 אנשים עברים ניצים, רשע למה תכה רעך. אכפת לך? ראית את הגדי רץ בלי מים, הרמת אותו, דאגת לו לשתות. אז רואים שאכפת לך מהיהודי, אכפת לך מהשני. אז למה אתה מסרב ללכת בשליחות הקדוש ברוך הוא? אלא משה רבנו רצה להביא ישר גאולה. שלח נא ביד תשלח. תביא ישר את אליהו הנביא. תביא ישר את הגאולה הקרובה. ישר את בית המקדש השלישי. למה צריך עכשיו גלות מצרים, ואחרי זה בבל, ואחרי זה מדי, ואחרי זה יוון? ישר תביא לנו משיח צדקנו. ועל זה משה רבנו סירב ללכת. כי הוא לא רוצה לגאול את עם ישראל ממצרים, ואז יהיה בבל, ואז יהיה מדי, ואז יהיה יוון. אומר משה רבנו הקדוש ברוך הוא ישר גאולה. שתחליט לגאול את עם ישראל, תוציא אותם ממצרים. שלח נא ביד תשלח. תשלח ביד מי שאתה עתיד לשלוח. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, יש סדר.
יש גלויות, יש סדרים, יש איך להגיע לגאולה האמיתית. זה לא משהו שמגיע בבת אחת. צריך לעבור שלבים. עם ישראל עברנו כבר את כל השלבים. אנחנו נמצאים בגלות האחרונה ברגע האחרון שמחכים לגאולת עם ישראל. אז משה רבנו היה צריך לעבור את כל השלבים האלה. אבל אנחנו כבר עברנו את השלבים. כבר התייסרנו בייסורים. כבר סבלנו על גבי חרשו חורשים. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בכל לשון של בקשה. הגיע זמן גאולתם. הגיע הזמן לגאול את עם ישראל. הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מאפלה לאור גדול. הגיע הזמן שכבר נזכה לראות בבניין בית המקדש. כבר עברנו את כל הגלויות. כבר התייסרנו בכל האיסורים. הקדוש ברוך הוא עכשיו, כבר אתה צריך לגאול אותנו. כי הגיע הזמן. עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע. אם הקדוש ברוך הוא יודע שעם ישראל באמת אכפת להם, להקמה שכינתה מאפרה, לשם ייחוד קודשה ברכו, רוצים לחכות ולצפות לגאולה, מחכים מתי תבוא גאולת משיח צדקנו, מתי יגאל אותנו מכל הצרות, אז ודאי שהקדוש ברוך הוא ישלח את המשיח. אבל אומר המגיד מדובנה, כולם מתפללים. על מה מתפללים? אחד מתפלל לפרנסה לא טובה, אחד מתפלל על שלום בית, אחד מתפלל על חינוך ילדים, אחד מתפלל על בריאות, אחד מתפלל על פרנסה, אחד מתפלל על הורדות המס, מע"מ. אבל כמה מתפללים באמת שיבוא ויתגלה כבוד הקדוש ברוך הוא, שיתגלה משיח צדקנו, להקים את השכינה מהאפר. כמה מתפללים? על זה אומר כמעט לא מתפללים. לכן האדם צריך לדעת, אם היו מתפללים כל עם ישראל להקמה שכינתה מאפרה, להבין שבגלל הגלות אז השכינה מפולשת באפר, השכינה נמצאת בתוך אפר, אז ודאי שהמשיח היה מגיע. אז למה לא מגיע משיח? כי לא מתפללים מספיק. לא מתפללים מספיק ומראים שבאמת אנחנו מצפים לגאולת עם ישראל. לכן כשאנחנו מדברים על עניין 10 המכות, כשאנחנו מדברים על קריאת ים סוף בעזרת השם בשיעורים הבאים, אז אנחנו מבינים שגאולת עם ישראל תלויה, יהיה דבר נפלא, שם צדקה ומרפא בכנפיה, יהיה דבר נפלא שהיהודי יזכה לראות דברים שלא ראתה מים. ואז כשנראה בשוב השם שיבת ציון, אז היינו כחולמים. היינו כחולמים, לא נאמין מה שנראה. איזה דברים, איזה התגלויות, איזה ניסים. מה הקדוש ברוך הוא יעשה למי שלא הולך עם עם ישראל. ואז נבין מה זה בשוב השם שיבת ציון. אז היינו כחולמים. זה יהיה כמו חלום. וזה חבלו של משיח.